מה זה הספורט הכיף הזה? היום אני מנסה בפעם הראשונה קפיצה במוט. הענף ספורט הזה שראיתם אותו באולימפיאדה ושאלתם את עצמכם כמה קשה זה כבר יכול להיות. היום נבדוק. בואו נראה אם אני יכול תוך שעתיים להיות אלוף אולימפי בקפיצה במוט. בשביל להיות אלוף אולימפי בקפיצה במוט אתה חייב שיהיה לך איזשהו מורה, גורו, איזשהו אב רוחני. אז נמצא איתי פה אריאל אטיאס. Yeah. אח שלי! עומר. וואי, איזה כיף, איזה תענוג. אני אריאל אטיאס, בן 25, נשיאן ישראל בקרב 10. מה זה קרב 10? נציגים מכל משפחת האתלטיקה, ריצות, קפיצות, זריקות, כולל קפיצה במוט. קפיצה במוט זה אחד המקצועות החזקים שלי. אני מתרגש ברמות, אני לא יודע איך זה הולך להיראות בכלל. נתחיל מחימום כללי כזה, נעבור לחימום ספציפי, ואז נתחיל קצת לשחק עם המוט, קצת תרגילים, ונגיע למצב שאנחנו קופצים בסוף האימון. אני מוכן. אתה מוכן? כן. אנחנו נראה כמה אתה מוכן. מה נראה לך הגובה שאני הולך להצליח? בוא נגיד ככה, שיא עולם, 6.20, 6.30 באזורים האלה. אם נגיע היום לחצי מזה, אני יכול להגיד שהיה לנו אימון מוצלח. כן? כן. אוקיי, אז המטרה היא 3.10, נכון? 3.15. יאללה. זה הכיוון. שמנו. יאללה, אחי. אז בוא נתחיל. אני רוצה את הכתום. אנחנו הגענו בעצם לאצטדיון הלאומי באתלטיקה בהדר יוסף. אנחנו בוולודרום. יש פה מתקן נהדר. איזה כיף זה לשים בגדי ספורט. תאמין לי, כל התל אביבים האלה. 3.15, זה הגובה שאני היום הולך לקפוץ במוט. היום. נתחיל בחימום. כזה מסביב לזה. מסביב, בדיוק. תתחיל לעלות קצת דופק, לחמם את השרירים. לא מהר מדי, ברגוע, לאט לאט. יאללה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. ידיים למעלה, ידיים למעלה. ידיים ישרות למעלה. ואז, בדיוק. עכשיו אנחנו נתחיל מתרגיל שנקרא סקיפינג נמוך. יפה מאוד. לא על העקבים, אמרנו לא על העקבים. זה ריצה ברגליים ישרות. למה כל דבר שאתה עושה נראה כזה טוב? יש לי 15 שנה של ניסיון. לא כמו בלרינה. באתלטיקה, הכל זה על השחרור. הכל זה להיות מאוד רילקס, ואז ברגע הנכון, להכניס את הכוח. זה המידת מוצא שלנו? זה המידת מוצא, ככה אנחנו מתחילים לרוץ. אוקיי, סבבה. אז בואו נראה איך אנחנו מחזיקים אותו. יד ימין, יד שמאל. לרוץ, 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 לרוץ. יואו, זה היה כיף. יפה לבד כזה. בדיוק. זה כמו ציר. אני אומר, זה כמו ציר, בסדר? איזה ציר? איזה ציר? ציר של לידה? אחי, אני לא הבנתי איזה ציר. ציר כמו של דלת. הבנתי אותך. אחי, זה גם כבד. יד כפופה. יד כפופה, וזה מוד של נשים. אני לא מאמין שהוא אמר את זה עכשיו. קצת יותר הגיוני. האגודל שלי של יד ימין, אבל הסתובב תוך כדי. כל הזמן זה מסתובב. כל הזמן זה. זה מה שאמרנו. ציר של דלת, לא ציר של לידה. יש לנו פה אתלט אולימפי בקפיצה במוט, קוסטה סמיונוב. יואו! קוסטה. אני אגיד לך מה הבעיה, קוסטה. עכשיו אנחנו הולכים לקפוץ, ואני מרגיש שאריאל לא מאמין בי. למה? הוא לא בטוח שאני אצליח. אמרתי לו, אם נצליח חצי מהשיא עולם, זה יהיה יפה. 3 מטר, אתה רוצים. מה, לא מצליח? 1.5 אולי. אחי, הרגת אותי. כל הסישורים שלי דפוסים. אני מסיים את הבננה ומתחילים. איזה טעים כך, רוצה? יאללה. 1. מורידים את המוט. 2. יפה. איפה אנחנו 3. עושים אותו? יד למעלה, בדיוק. המוט במרכז ההרצה, יפה. יאללה. אוקיי? אוקיי. אוקיי, מימין למוט, לא משמאל למוט. אני צריך לקפוץ מימין למוט. אוקיי. הופה, מה זה קרה פה? אני מרגיש שאני בקרקס בכלל. אתלטיקה, יש לנו קצב כמו מוזיקה. בגלל זה המחיאות כפיים של הקהל? בדיוק. אני בהלם. זה כמו קצב, זה כמו מוזיקה שעוזרת לנו בהרצה. וואו. עכשיו אני יכול לרשום אותך לחוג ריקודים על עמוד. אני הסתובבתי תוך כדי 360. אוקיי, זה היה אוקיי. טוב. ראית, נחתת יותר עמוק על המזרון? זה היה יותר טוב. כל הזמן ככה אני רוצה שתעשה. הכל בהרצה.
אני הולך לקפוץ עם גומי. צריך לעבור את זה. זוכר, הכל בהרצה. כן. אחי! מה זה? איזה ספורט כיף. מה זה הדבר הזה? ברכותיי על הגומי הראשון. תודה, תודה רבה. נאמן אותך כמו שאנחנו באמת. אוקיי. אנחנו מצלמים את הסרט וידאו ולהבין איפה אנחנו יכולים לשפר דברים. היו כל כך הרבה הערות. נו, כוס. בוא. איי, איי. זה לא רע. אתה רואה, אנחנו קדימה, זה יפה, זה טוב. פה מתחיל כאוס ברגע הזה. זוכר, אנחנו רוצים יותר לפגוש את זה עם החזה שלנו, אוקיי? נופל כאילו זה בריכת... תסתכל. כמו בריחת 2000. כדורים. לא לקחת את זה הצידה, אלא ללכת קדימה ולפגוש את זה עם החזה שלנו. סגור. יאללה. יאללה. ולקצר את הצעדים. קדימה. לא רע. תשמע, יש כל כך הרבה לחשוב עליו. סוג של, יש. שמע, עברנו את הרף, בלי לגעת בו פעם ראשונה. כל הכבוד. אז זה אומר שאנחנו צריכים להוסיף עוד 2 צעדים בשביל שיהיה לך טיפה יותר נוח, אוקיי? בגלל שעברנו עכשיו, אנחנו נעלה את הרף. יס! יס! פעמיים רצוף, בלי לגעת בו. אין, אני הבנתי את הקטע. 270. איי, איי, איי! נו! יס! נו בלט, לא רע. קוסטה! ראית? יש. מה, זה שלי עכשיו? אנחנו הולכים כרגע למטרה שלנו. זוכר מה אמרנו? 3.10 בערך? נכון. הגומי הוא שם. 3 מטר קפיצה במוט, פעם ראשונה בחיים שאני מנסה. זה גבוה, ממש. טוב. וואה. ברח לך האחיזה. קשה, קשה. אני אומר, ברח לך האחיזה קצת. כן. מה זה, טלק? לא, מגנזיום. מגנזיום? זה קריטי, נו. בגלל זה לא הצלחתי. ככה? כן. אוקיי, בסדר. אוקיי. אנחנו יכולים להגיע לשם. כן, קדימה. אנחנו יכולים להגיע לשם, בסדר. לרוץ יותר בסוף. לרוץ. זו הייתה ריצה? לא, היה לי, בסדר. אחי, זה מעייף ברמות. מה יהיה איתו, אבלה? לא! אוקיי. יואו, הייתי קצת קרוב! יותר קרוב. זה קצת יותר קרוב. בסדר, יאללה, עכשיו. זהו, יכול לעבוד עם הידיים. משות. לעבוד עם הידיים, די מהר, לא לחכות. בוא לפה. אין לי מה להגיד. בוא לפה. קשה כל כך. עכשיו אתה מעריך את הקפיצה במוט קצת יותר? האמת, לא דמיינתי שזה ככה. אני חושב שלפעם ראשונה זה היה לא רע. שיט, הוא מסכם. היה לא רע. אני חושב שאפילו עצם זה שהצלחנו לקפוץ, ולעבור איזשהו גומי ואיזשהו גובה מסוים, זה הישג. אתה זוכר, דיברנו לפני זה ואמרתי לך, אם נצליח לקפוץ היום, זה יהיה מצוין. אתה גאה בי? קיבלת את גאוותי. אח שלי, היה מה זה כיף. אז אני אגיד לך ככה, אני חייב עוד ניסיון.
אתה חייב עוד ניסיון? חייב. בחיים לפעמים צריך לנצל הזדמנויות. אני לא חושב שהוא יעבור את זה. תנו לי פה הזדמנות אחרונה. זה קצת יותר מדי קשה בשבילו כרגע. צריך לעבור את ה3 מטר האלה. אבל באמת אני חושב שהיה לו עד עכשיו אימון טוב, ווואלה, מעכשיו כל השאר זה בונוס. יאללה. קדימה! אני חושב שכבר התעייפת. אני לא מאמין. אני לא מאמין. בסדר, אין מה לעשות. תקשיב, אריאל, אלה החיים, אחי. אלה החיים. אתה חושב שאתה מסוגל ואתה מגלה שאתה לא. מה אני אגיד לך? איי, איי, איי. הכל בסדר. אוף. יש לי דמעות בעיניים. בוא ניקח את המוט. מה נגיד, אחי? היה לך אחלה של סשן, אחלה של יום. קודם כל היה לי כיף איתך ממש. גם לי היה כיף. אתה אחלה גבר. איזה כיף שבאת. מקווה שלא אכזבתי אותך. אמרתי לך, אתה זכית בגאוותי, זכיתי גם וזכית לנסות באהבתי. קפיצה במוט. בפעם הראשונה בחיים שלי זה קשה. אני חייב להודות, זה קשה. ממליץ לך ומזמין אותך לבוא לצפות בתחרויות שלנו, לצפות בי קופץ בקיץ. אתה תראה גבוהים, קצת יותר גבוהים ממה שקפצנו היום. תודה רבה על הכל, אחי. טוב, בסדר, ניסינו. גילינו עולם חדש, ענף חדש, שהוא הרבה יותר קשה מכל מה שאפשר לדמיין. אני צריך מסאז' ופסיכולוג. תודה לאריאל אטיאס, האחד והיחיד והאגדה. אם אהבתם ויש עוד ענפי ספורט שהייתם חושבים שכדאי לי לנסות בפעם הראשונה, תכתבו לי כאן למטה, אני אוהב אתכם. אריאל, תודה מלך. תודה אחי. אח שלי. נהניתי. גם אני. אתה רוצה שנייה, אנחנו מזמינים פיצה, תשב איתנו? יאללה, סגור. יאללה, בטח.